עכשיו ככה, בסימן הטבה, אם ארצה השם, מה שבידינו עכשיו, מתחילים הלכות של פסח. שבוע הבא עלינו לטובה, בראש חודש, גם חמישי, מתחיל מצוות ברכת האילנות. אני רוצה לומר לכם, אני בכל המקומות עשינו מצומצם, 10-20, אבל זכרו לטוב הספרדים, מתאספים הרבה מאוד, הרבה. מה זה הרבה מאוד? יכול להיות מאות. הרבה, לאיזה מקום ישמע שדה גדול של אילנות, של פרחים, ומברכים ברכת האילנות, כראוי, כמו שצריך. עכשיו אני מתחיל בדבר פשוט. מה היה הדין? מי שלא ברך בר... שאלה קטנה, הרב, דווקא חודש ניסן, אפשר גם לפני זה? יפה, אמרת, עד אין אדם בזה. סליחה. עכשיו, מה רצית? לפני כן? אפשר, אבל תעשה את זה. איך? נכון, אבל לא טוב. למה? יש פרחים כבר, עצמי יוצא. בסדר. אוקיי. אולי אני אגיד תשובה שלא תמצא חן בעיניך. כן. אבל התשובה הזאת מוצאת בהרבה יהודים. טוב, לענייננו. הברכת האילנות, מהי הדין מי שלא ברך ברכת האילנות? איזה עבירה הוא עשה? כלום. טוב, ישר כוחך. מה הדין מי שאכל פרי ולא ברך עליו? מה דינו? עבר. עבר, עבר יסוד. עכשיו לגבי ברכת האילנות, מה, זה, מה ההגדרה שלה? מה יש? שבע על השם. כן, שבע על השם. עכשיו, מה אתם אומרים? האם נשים חייבות בברכת האילנות או לא, או מצוות או יכולות או לא, מה שזה. יש לנו הלכה, כל מצוות עשי, שאז מה גרמה? נשים? תורות. אז מסתם הראשי... זה מצווה, זה ברכה סך. יופי, טוב, בסדר, בסדר. אז מסתם הראשי הספרדים הקודמת. לא, לא, אני מתוך סבא. טוב, עכשיו לענינו, מצוות עשי, שאז מה גרמה, כגון? סביעת עומר. למה לא? מה עם פסח? פסח, מה הוא? זמן גרמה. מה גורם את הפסח, את ההגדה של... מה הגורם? הזמן, מהו הזמן? תו, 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 תו. גם ניצלו, ניצלו בפסח. למה כבוד משם? יש כאן מקומות. תעשה מה שאתה רוצה. אני לא יכול לענות להרחוק. עכשיו, פסח ביתו, סוכות, סוכות מתי? לא. ראש השנה, כיפור, כל מצוות עשה זמן גרמה. בקיצור, אולי תסבירו לי אתם, אני יכול להסביר, מהו הטעם שמצווה שהזמן גרמה נשים פטורות? מה סוכות במלאכות הבית. יפה. ולמה יש חילוק בין הגרמה ללא גרמה, שהזמן גרמה או לא הזמן גרמה? מה ישנה, אם לא הזמן גרמה, חייבות. מה ישנה, אמרת בגלל שצורכי הבית, מה ההבדל בין זמן גרמה ללא זמן גרמה וכי צורכי הבית נפסקים? טוב, על הזמן צורכי הבית. נו, רבי גבריאל. אתם לא יודעים? מה? תשובה פשוטה, כאשר המצווה היא שלא הזמן גרמה, אם לא יכולה לעשות היום, תעשה זה מחר, מחר, אז מילה לא מפריע. אבל מצוות השיש הזמן גרמה, אם היא לא תעשה, מפצה את המצווה. וכפי מה שאמרת, יש לה עול על צורכי הבית, לכן מצוות הזמן גרמה, נשים פטורות. איפה מצאנו מצוות השיש הזמן גרמה? תנו לי רבי אברהם שיגיד, מצווה תעשי שהזמן גרמה שנשים חייבות. פסח. פסח, מה עוד? שבת. סוכות. נקרא מגילה. כן, יפה, מה עוד? חנוכה. מה? תקיעת שופר. תקיעת שופר? לא, לא, מצוות שיטות יפה. מה קורה, תקיעת שופר? רק אשכנזים. נבואות חנוכה. אשכנזים מפקידים, אבל למה אשכנזים מפקידים? נבואות חנוכה. אמרו, כבר אמרו. אולי דבר קטן, לא קטן בעיני, חשוב. מה הדין נטילת לולב?
אשכנזיות מקפידות על זה, אני יודע. קודם תקשיב. יש איזה ספר שמה שכתוב שם הוא מקבל את ההלכות ממהרים מרויש, ממרויש. שאלות תשובות מן השמיים. אני לא אזכחם, אני לא אבקע מינה. אני מדבר על החידה. החידה עליו השלום, מקודם היה מתנגד מה שאמרתם עכשיו. ליטול את הלולה. אז מה גרם? חייבות או פטורות? פטורות. אז מילה לא היה מסכים שנשים תברכנה על נטילת לולב. אבל שמה בשירותו של מן השמיים אמרו לו שנטילת לולב כן חייבות. ממילא לא רק שהוא לא מונע מהם, אלא הוא בעצמו נותן את הלולב לנשים שיתלו את הלולב, יברכו על זה. הרב שם, איך החידה? בעל פסיקה. אני יודע, אתה קושב. אתה יכול ללכת? אדם נכבד. אבל כבודו הם מביא את זה בתור ראייה. בתור ראייה שככה ראוג לנהוג. כן, עכשיו כמה... מה עם הישירה כשאתה? טוב, עכשיו ככה, רוצה דווקא. אדם נכבד, ראשית כל, הרבה מאוד ספרדים נהגו כן. זה משהו אחר. אז זהו, עכשיו לעצם העניין, אני למשל כשמגיע הסוכות, אני לוקח את הלולב ואומר לה, לא, לא, קונה לה לולב. לולב ואתרוג ויברכת. איך מברכים בהתחלה? אפשר כדי לשאול לא, איזה קירות, זה דברך אגב. לא, למה לא מכן? המקרא עברה. הרי נוטלים על כל המעלה מטלו ככה. אה, כן. איזה קיר, איזה צד, איזה כותל. מתחילים? צפון, דרום. מה שכחת? נכון. מה? דרום, צפון, מעלה, מעלה. מזרח. מזרח, מעלה. מעלה, מטה, מערב. הרב, אבל בשוט מן השמיים כתוב שהן יכולות לברך, לא שהן חייבות. עכשיו אני יכול להתבקע מה שתרצה. החידה, החידה עליו השלום, היה אדם גדול, לא רק שהוא היה עושה את זה לכתחילה, היה אומר לנשים, קחי, תברכי, על צילת לולה והדברים כאלה. טוב, אני חוזר, ענינו אנחנו. אז למה שופר לו? מה ההבדל? אינני יודע. כל המצוות אז ככה. יש. יכולות לברך? כן, זה היה נידון. יכולות לברך, הרב, יכולות לברך על תפילין, יכולה לברך? לא, אסור לה להניח. לא, עכשיו לא. עכשיו אני בא, אני לא, מענה ש... אני לא בא כאן, ראשית כל, ראשית כל, עכשיו זה לא ענש לשוק כל. אין כל זאת, אין לי תשובה. אני רק יודע ש... רבי גבל. רגע, רגע, אני גם... אני יודע שההלכה היא כך, והחידה עושה את זה. אנחנו עשינו את זה גם כן, אני גם עושה את זה. שנשים, היא מברכת, סוכה לא. סוכה לא. ויש טעמה, אני לא בידי. אני יכול לחזור לנושא שלנו, מה רצית? תפילין לאישה, יש איסור לא ילבש בהנחת בלבישת תפילין לאישה? יפה אמרת. אומרים שבת שאול הייתה... מי שלא נצטבע, יש אדם... ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אם היא תניח תפילין, כנראה שלא עוברת איסור. יש לה שכר על זה, אה? מה? מי שלא יצטבע ועושה מצוות, אפילו גוי, יש לה שכר על זה. למה שיהיה לה... יש לה שכר. טוב, בסדר. בסדר. עכשיו לאן איפה אנחנו עסוקים? בברכת האילנות. יש שבר עכשיו ברכת האילנות. מה יעסיק מור? שאני עניין. ברכת האילנות, אני מקדים את הדבר הזה. רבי גבריאל, מי שלא ברך ברכת האילנות, איזה עבירה הוא עשה? ביטל, לא עשה עבירה. הפסיד. אולי אני קצת ארגיז. מה זה ארגיז? מה הם ברכת האילנות לברכת בורא פרי העץ? בורא פרי העץ יותר חשוב. מישהו עובר... כלומר, בורא פרי העץ, עבירה או לא עבירה? לא עבירה, זה אותו דבר, אין שום הבדל בין. מה? אותה עבירה. מישהו אחר בלי לברך, מה אמרת? אבל ברכה לא מעכבת.
כאילו מועד. אז הם לא מעכבים כדי לאכול, אבל יש דין שקיים, ודאי שצריך לברך. אם לא פירח, אמר, אבל ביטל ברכה. אז אגבי ברכת האילנות, על זה אני עוסק, אני אתרכז בדבר הזה. מתי ראש חודש חל? יום חמישי הבא. מה זה ברכת האילנות? כאשר, בכבוד. כאשר כאילו מה זה ברכת האילנות? הברכים, לבלבים. מה זה מלבלבים? מה? הברכים, אם הפרי גדל, גדל לגמרי, האם מברכים ברכת האילנות? לא. לא, לא, לא. אני עכשיו אגיד לכם מה שסיכמתי. יצא לי שעל פירות, על הפירות, כיצד חכמינו תקנו את הברכות, כאשר יש ניצנים, הניצנים נראו בארץ. מה זה הניצנים? לא לגמרי גדל הפרי. אם גדל הפרי לגמרי, לא מברכים ברכת האילנות. רק תחילה. מה עוד איזה ברכות אנחנו מברכים? נעזוב עורלה. אילו ברכות מברכים על פירות האילן? שהחיינו. שהחיינו. ומה עוד? הנותן ריח טוב. בורא פרי העץ. כלומר, כמה ברכות אנחנו מברכים על הפרי הזה? ברכת האילנות. כמה שחק הכל? ארבע. שחיינו. למה ארבע? שתי ברכות, בורא פרי העץ ושחיינו. שחיינו, בורא פרי העץ. וברכת האילנות. ברכת האילנות, שחיינו, בורא פרי העץ. זה ארבע. זה שייך לאילן, לא לפרי. מה? ברכת האילן שלך לאילן, לא לפרי. לאילן, ודאי לאילן. לאילן, איך היה הפרי נעשה? מתחיל מזה. אם תרצה, בגלל מה שאמרת, מה הדין? האם אפשר לברך ברכת האילנות על עורלם? מה זה עורלה קודם כל? שלוש שנים. מה הדין של פרי? אולי אני קצת אשלחץ על בי אברהם. מה הדין עורלה בחוץ לארץ? אסור. מותר. אסור. ספק, ספק עורלה זאתה. מותר. אסור, אני אמרה. יש איסור מדרבנן. כאן בארץ? איסור דאורייתא. אתם בקיאים בעורלה? לא. אני רוצה לומר לכם, כאשר קונים, לא מבינים? לא מבין? מבין. מה עשית עכשיו? מבטיח. יש איזה עציץ שבו יש שדה, אני הייתי בשדה הזה, מוכרים כל מיני הדדיות. כזה של אילנות. כאשר אתה קונה את זה, זרעים, מה זה? הזרעים של האילנות? הם מגדלים פירות, מגדלים אילנות, קטנים. האילן קטן, ונותנים לך... האילן הזה, אפשר לנטוע אותו במקום אחר, הוא כבר גדל, כבר גדל. עכשיו השאלה, מתי מונים את העורלה? ממתי שהם נטעו? אסור לצדיק דלת. אם אדם לא יודע, אז יצטרך מחדש שנות עורלה. אני חוזר ענייננו אנחנו. לגבי ברכת אילנות... יש לנו עוד ברכה, אתה נותן ריח טוב בפירות. מה? אתה נותן ריח טוב בפירות. זה לא בכל פירות. זה גם שאין באילן. אני נותן ריח טוב בפירות? כן, זה ארבע ברכות. לא ידוע לי הברכה הזאת. יש ברכות, רצית דווקא? יש ברכה, אם אדם רואה בן אדם יפה, האם יש איזו ברכה? כתוב שולחן ערוך, שכן. אתם מברכים? לא. לא, למה לא מברכים? כי לא רואים אדם כזה. הרב, כי צריך לשמור עיניים, זה למה. מה? צריך לשמור עיניים. אפשר להדק לנו. טוב, עכשיו עצם העניין. לא יפה, לא? רגע, אין ברכה נותן ריח טוב בפירות, אין ברכה כזו? הרב לא מברך? לא, בדי שלא. יש מה שאני יודע, שלוש ברכות. ברכת האילנות. עכשיו אני כבר... מה להקדים, אל תסיחו את דעתי. מה להקדים? שהחיינו או בורא פרי העץ? שהחיינו או בורא פרי העץ? שחיינו. עץ. שחיינו. עץ. לא, שחיינו, רק רואים בשוק, יכול לברך שחיינו. מה? מה להקדים? רק רואים. שחיינו. מה? שחיינו. כל הכבוד.
אבל הוא התחיל יודע מה עשית, מה הספרדים עושים, מה מברכים. בוא לפרי העץ, זה השנייה. אני עכשיו תגידו לי, אתם יודעים שיש הלכה תדיר ושנו תדיר, תדיר קודם? כן, עכשיו אם הדבר שקדם המצווה שלו, הברכת שהחיינו, ממתי אפשר לברך שהחיינו? ברגע שרואים את הבריאה החדש. כשרואים. האם אדם יכול לברך שהחיינו כשעובר מחנה יהודה? כן. במה? אבל פשוט לא קנה כלום. סליחו לי שאני מכניס דברים בדברים. אני כשבאתי לקנות ענבים, מחנה יהודה לפני הרבה שנים עכשיו, רציתי, שאלתי אותו מה עם הענבים האלה. מתוקים או לא מתוקים? מה מתוקים? הוא מתיתם. לא בכבוד אבי גבריאל, מה אני צריך לעשות עכשיו? לטעום או לא לטעום? למה לא? אפשר? או שילמת? מה? אפשר, אם הוא מסכים, למה לא? אז כן לטעום. כן, אם הוא מסכים. האם מותר לי להיות חסיד שלא לטעום? אם הוא מסכים, לא. לא, לא משהו. למה יש סדר שהוא מחויב? אם זה מתנה שהוא נותן, כבעל החנות, אז למה לא? עכשיו ככה, מכיוון שאמרת את זה, תגיד לי, למה הוא אומר, שומע, למה הוא אומר לי שאני אתעום מהענבים? מה הוא רוצה? לקנות. ואם אני לא רוצה לקנות? זה אחריותו. כל מטרתו, לא נתן מתנה גמורה, אלא לפתות אותי. לא רוצה להתפתות. ובאמת מה עשיתי? עד שבא זה אחד לקנות, הוא שאל חמוצים או חמוצים? אמר אתם, לקו אתם. איך? טוב, זה אחד קניתי. אולי מחלו, נאמר שאני, אני אגיע עכשיו לברכת האילנות. אני עובר ברחוב, אתם מלכים את הרחוב הראשי, שכונת גאולה. כן, מלכי ישראל. כן, זו, אני עובר ברחוב. אני רואה חנות שמוכרים חליפות. אני לא קונה כלום, כלל גדול בי, אני לא קונה. אבל בני הבית מתלוננים, אתה ואתה וזה, זה. אמרתי ככה, אני אכנס לקנות. נכנסתי, אני אומר לכם דבר, מה ראו לעשות? כשאני נכנס, מה אומרים בהתחלה, בכניסה? שלום עליכם. טוב, אני אומר, שלום. כן, שלום. כן, הרב אומר שהוא בא לברך. מה? רגע, אני אומר שלום. אמרתי, שלום בצורה יפה. אמרתי לבקש ממך, האם יש לך חליפה כמו זאת? אומר לי, כן. מה זה כן? הסתובב כדי להביא אותה. עכשיו מה אתם אומרים? אם יביא את החליפה ואני לא ארצה לקנות אותה, זה טוב או לא טוב? כן, מה? לא חייב לקנות. הרב נכנס למטרה שכן לקנות, לא אהב את החליפה, הוא לא חייב לקנות. טוב, יפה. עכשיו כיוון שאמרת את זה, מה, האם מותר להיכנס, אני בכל אופן מקפיד, לא יודע מה אתם עושים, האם מותר להיכנס לחנות לשאול מה המחיר של זה? לא ממטרה לקנות, אסור. למה אסור? הרי מה שאתה עושה, אסור. למה אסור? למה אסור? הרי הוא כל מחשבותיו שאתה בא לקנות. כתוב בספרים שלא. אז אני עכשיו כשבאתי, רצה ללכת, אמרתי, תסלח לי, אני רוצה, תגיד קודם כל את המחיר, שאני אדע אם כדאי. אם אני יכול לקנות או לא. קם בזעף ואמר לי, אתה לא באת לקנות, באת לשחק. רבי אברהם, מה אני צריך לעשות עכשיו? בקיצור, מה שעשיתי, יצאתי מהחנות, כרגיל, אם אתם רוצים את האמת, כל פעם כשאני נכנס, שלום. כשאני יוצא, שלום. בקיצור הפעם לא זיכיתי אותו בשלום, משום שהוא דיבר בלשון של עלבה. עכשיו, אני הולך ברחוב. כמה פעמים אמרתי כאן? אני שואל את עצמי, ריבונו של העולם, מה פשעי ומה חטאתי אשר הוא אמר לי את הדברים האלה? אבל כשמכם עוד פעם אני חוזר ועוד פעם חוזר, כל מה שקורה לאדם, תתבונן, מה קרה כאן? יש השגחת הבורא. מבין מה שאני מדבר? יש השגחת הבורא.
לי, לך, לך. לא בגלל שאני אני, לא אני, גם אתם. אלא אתם לא מתבוננים. אמרתי, בונו של העולם, מה הפשע עם החטאתי שאמרת המילים האלה? מבין מה שאני מדבר? בקיצור, בדרך נזכרתי, מה עשית? באותה שנה, אבי זכרו לברכה נפטר, ונוהגים שמה? לא קונים בגדים חדשים. מה עשה הקודם? אתה לי סתירה? אל תקנה. זו הסתירה שלי. אז גחת הבורים. הרב, היום אבל שבחנויות בגדים, הדרך של המכירה והדרך של הקנייה, זה לא כמו פעם. מה זאת אומרת? היום יש הרבה פרסומים של תבוא, תראה, תסתכל, אולי תאהב. אף אחד לא באמת נכנס כדי לקנות. היום הרבה אנשים, במיוחד בקניונים, במיוחד בכל מיני חנויות, הם באים לראות, אולי הם יאהבו משהו. טוב, עכשיו, הוא מגיע במטרה לקנות. מותר לי כבוד מעלתו לומר מה שהוא רוצה. אני בכל אופן נמשך בהלכה הזאת, שאם אני לא רוצה לקנות, לא נכנס. אני יכול לעשות דבר אחד. תסלח לי, לא באתי לקנות. אני רציתי לדעת המחיר, זה מותר. אבל אם אני נכנס למה, יש כאן עונה, אתה בריאות, לא רוצה לעשות את הדברים האלה. ודברים בין אדם לחברו חמורים מאוד. אין להם כפרה. טוב, אפשר להמשיך. בקיצור, הנהנן, בלכבי, מה קודם, שהחיינו או ברכת האילנות? ברכת האילנות. ברכת האילנות. מתי מברכים ברכת האילנות? בחודש האביב. עוד לפני שבא פרי, בסדר. לא נהיה פרי, כן? וברכת שהחיינו מתי? אחרי שנהיה פרי. נהיה פרי. עכשיו תגידו, שהחיינו קדמה לבורא פרי העץ או לא? כן. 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 לא יודע. טוב. שהחיינו, על מה מברכים שהחיינו? על הפרי הזה. האם מותר לי, שמע אדון נכבד, האם מותר לי ללכת ברחוב? יש פרי חדש, מוצא חן בעיניי. אני יכול לברך שהחיינו בלי לקנות? כן. טוב, זה. אז שהחיינו קדמה. בורי פרי העץ, מתי מברכים בורי פרי העץ? כשבעלי אוכל. כשאוכל. כלומר, מה הקדם? שהחיינו בורי פרי העץ? שהחיינו. זה אשכנזים. לא צריך לאכול בשבילי. זה אשכנזים. אשכנזים עושים ככה, מברכים שהחיינו, ואחר כך בורא פרי העץ. והספרדים, מה הם עושים? קודם העץ. בורא פרי העץ ואחר כך שהחיינו. אתם תסבירו את הספרדים, יש לי הסבר. תדיר ושנות תדיר. תדיר לבד. הכלל של תדיר ושנות תדיר קדים קודם, עם סיבה אחרת. יש סיבה חשובה שהחיינו קדמה, אז אני צריך לבין שהחיינו קודם. אבל ההנאה האמיתית היא בעצם באכילה, לכן נראה לי קשור להנאה. על ההנאה בורא פרי העץ, אבל שהחיינו, על מה שהחיינו? שמח לבורא. אנחנו משבחים את הבורא בכמה דברים, כמה פעמים. ברכת האילנות. ריבון העולמים, הרינו מודים לך אשר נתת עצים כאלה שנותנים פירות וניהני בהם. אתם יודעים שמישהו רואה צורה נאה, מברך או לא מברך? כתוב שכן, כן. אם אדם רואה גוי, יפה תואר ממש, הקומה שלו בסדר, יכול לברך, אבל לא מברכים. לא נהגו כך. בכל אופן, כשהחיינו קדמה, אז האשכנזים מקדים שהחיינו בורא פרי העץ, והספרדים בורא פרי העץ, ואחר כך שהחיינו. עכשיו אתם תגידו למה הספרדים סוברים כך. שמה ישכח? מה ישכח? שלא יהיה הפסק אולי. אולי שלא יהיה הפסק. איזה הפסק? איזה הפסק, הפוך היה צריך להיות שהחיינו. שהחיינו. מה שהוא אמר, אם ראית הפסק, איך אפשר לברך בורא פרי העץ ואחריו שהחיינו? הרי בורא פרי העץ תאכל, מה אתה מברך שהחיינו? להפך. בקידוש ככה עושים גם, אומרים בורא פרי העץ, ואחר כך עושים שהחיינו, יום טוב. עכשיו, למה הספרדים מקדימים שהעץ, הרי שהחיינו קדמה, אולי בצורה אחרת. שומע כבודו? כן. איפה אתה? אני פה עם העם.
האם אני יכול עכשיו לעשות את זה? כמה שיש כאן, נלך אל מחנה יהודה. האם במחנה יהודה יש איזה פרי חדש? כן. אני לא מתמד, כן, כן. אני, לפניכם, אני אבקש מהמוכר, אפשר לקחת את זה. אתה רוצה לקנות? לא, אני אברך עליו ואחזיר. כך. מברך עליו שהחיינו, מחזיר את הפרי. קבלים או לא מקבלים? זאת אומרת ששהחיינו היא אפילו בלי לאכול. אז מה הסברה אתם עושים כך? יש לי סברה פשוטה, מכיוון שהעיקר הפרי, מה יותר חשוב? כן, הפרי. מה? כבודו, באספמיה, מה יותר חשוב ברכה על הפרי שהחיינו או בורא פרי העץ? פרי העץ. באיזה צד חשוב? מה? באיזה צד חשוב? בורא פרי העץ, שבח לבו שאני בא לאכול אותו, אבל שהחיינו, מה יותר טוב, שאני אוכל או שאני רואה? יותר שאני אוכל, משתתתי מעלה. אוכל. טוב, אני יכול להיכנס לברכת האילנות? אבל מי שמבר... אפשר לברך ברכת האילנות מישהו עיוור? מישהו? עיוור, הוא לא... יפה אמרת. אדם שהוא סומה. מה שידוע לי לא. ולמה שאלת, יש מצב כזה? יש כזה. לא, מכיוון שאמרת את זה, אני רוצה לומר לכם, אני לא יודע מה אתם עושים. אני מקפיד כל השנים, שאני מתקרב, שאמרת, נזכרת אותי, שאני יכול לראות את האילנות. לא שאני מרחוק, הנה, אומר לי, תלמיד שלי אומר לי, יש שם כמה אילנות שפורחים, אני לא מסתמך על זה, אלא אני מתקרב לראות את זה. עכשיו הספרדים שמברכים המוניהם, רבי גבריאל, המון. הם לא ראו את העץ, את העצים, איך מברכים, אני לא מבין את זה. טוב. ברכת הלבנה מברכים גם מישהו. טוב, בפשטות ברכת הלבנה גם כן, כשרואים שהלב יוצץ, סתם ככה, אם הלבנה לא יצאה. לא, אדם שהוא סומה, יכול לברך את כולם שמברכים. מה שאני יודע, לא, אלא עד שיוצאת, שרואה את הלבנה, אפשר, אתה יכול להגיד מה שתרצה? עכשיו אני יכול לגבי ברכת האילנות. מה הדין מה שרבי אברהם אומר? מתי ברכת האילנות? באיזה יום? ראש חודש. יום חמישי. אה? מתי? ראש חודש ניסן. מתי זה ראש חודש ניסן? יום חמישי. אתם יודעים שהאילנות, הנה צוערים באילנות עכשיו? יש. אתם, אני אומר לכם, האם יכול אדם בן ישיבה רוצה לברך ברכת האילנות עכשיו? מנדים כן. יכול או לא יכול? מנדים כן. יכול עכשיו. להלכה למעשה לא לברך לפניכן, על פי הזוהר, הקבלה לא. לא, לא לעשות זה, טוב, יש בזה מעלה. למה לא מברכים שהחיינו? כמו שמברכים בחנוכה או ב... אז אני כבר הזכרתי, כאשר הפרי חדש... יכול לברך גם אולי שהחיינו דומה. מה רצית לומר, פרי חדש? לא, על... לא, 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 אני לוחץ אותו. חדש, לא מברכים ברכת האילנות. ברכת האילנות מברכים, מברכים ניצנים, אבל אם גדל הפרי, לא. טוב, אני יכול להאמין, מי שרוצה לברך עכשיו בימים האלה, האם יכול או לא יכול? יכול. בהלכה למעשה לא. למעשה לא, אבל יכול. אם אדם ברך עכשיו, יצא ידי חובה. עכשיו, מה שבידי. שאלה גדולה, מה אתם, קודם כל, אתם יודעים, הלכות עורלה, רצ צדיק דלת, רצ צדיק גימי, לא יודעים. מה הדין עורלה בארץ ודין עורלה בחוץ לארץ, רוצה לחוץ לארץ? כן, אני אומר שזה דין של עורלה.
מה הדין עורלה בארץ ודין עורלה בחוץ לארץ. בארץ דורייתא, בחוץ לארץ דרבנן. בחוץ לארץ, כאשר הוא יודע שעורלה יכול לברר, מותר או אסור? אסור. באיזה אופן בחוץ לארץ, עורלה בחוץ לארץ, מותר? ספק. איזה ספק? ספק אם זה עורלה או לא. אין יכולת לברר מה, האם זה עורלה או לא, אין מיני. למשל, יש איזה פרדס שיש בו עצים, יש בו עצים של עורלה. מישהו מוכר פירות בחוץ, האם כאן בארץ יכול לברך או לא יכול לברך? בארץ אסור, שם מותר. ספק עורלה בחוץ לארץ מותר, אבל בארץ אסור. טוב, עכשיו הגעתי למה שזה. מה אתם אומרים על כלאיים? או עורלה, קודם כל עורלה. מה זה כלאיים? היום, מה אני יכול להגיד לכם? לא, אני הלכה מושכת הלכה. אתם שמעתם על אתרוג מורכב או לא מורכב? כן. האתרוגים המרוקאים מורכבים? לא. טוב, עכשיו ככה. אתרוג מורכב. אתרוג מורכב. האם מי שברך עליו, האם הוא ברך ברך על בטלה או לא? זה מה זה קרה? ברך ברך על בטלה או לא? מה אמרת? לא. לא. עכשיו תראו, לא נראה. אני, מה? עדיין זה אתרוג. אתרוג, שני אתרוג. כלומר, רצית על מה? גם אתרוג מורכב אפשר לברך עליו. שמי אתרוג, כן, עדיין יש שם שלו. אבל מה מקובל בעולם? שלא. לא מברכים. אז תשמעו, מעשה, אתם יכולים לכתוב את זה. אני הייתי בפוניביס, כמו בשם למדתי, בתור נער, מן כמה, 17 משהו כזה, 16. בסוכות, מה עשיתי? קניתי לולב, קניתי, מאיפה יש לי כסף, לקחתי את הלולב, חוטים, אדום, שחור, לבן, צהוב, זה וזה, כל הלולב, עד למעלה עשיתי קרבולץ, כך נהגו במרוקו לעשות את זה, ובאתי ללולב לסוכה. מי נמצא שם בסוכה? הרב קנמן. אתם יכולים לספר את זה, דבר אמיתי. בקיצור, הוא רק ראה אותי, מה זה הדבר הזה? אמרתי לו, אנחנו חבבים את המצווה. זה לי וענבהו. הוא אומר, ככה? לקח ממני את הלולה ואת האתרוג, והסתובב בסוכה וכולו. בואו תראו את הספרדים, כיצד מהדרים את המצוות. טוב. אחר תשמעו, מותר לברך על האתרוג מורכב. יפה אמרת, שער כוחך. למה התגלגלתי? אני מצאתי באותו זמן, שער כוחך, אני רואה שכבודו עוקב טוב. באותו זמן בא הרב קנמן. איך נכנס לסוכה? ואיזה דבר? מתרוג מורכב. לא, לא. נכנס בספר של הרב אלפנדרי. הרב אלפנדרי אמרו עליו שהיה גם בירושלים, כולם מפחדים ממנו, מהעצרים היה חי, משהו נורא. הוא מכשיר, מכשיר אתרוג מורכב. אגב, כשאני ראיתי את הטעמים, למה פוסלים מורכב, לא מצא חן בעיניי, אבל אנחנו נוהגים לו. בקיצור, הרב אלפנדרי מכשיר מורכב. כלומר, הרב קנמן שמחזיק את הספר, איזה ספר זה? אלפנדרי, כלומר שאתרוג מורכב כשר. אולי לא נורא מה להגיד את זה, כאשר חזר מחוץ לארץ, הרב קנמן, זכר צדיק לברכה, הוא כהן, ממילא כהן, מה עושים? נותנים לו כהן לעלות בתורה, ראשון. עלה לתורה, אני עמדתי כאן למשל, הרב דין קלס בערך, הוא כמו כמו רבי אברהם, הרב דין קלס, חיבר איזה ספר מרת יוסף, הרב דין קלס לא עליכם, משפטו בשואה,
והוא, הרב כהמן, הביא אותו לישיבה, נתן לו חדר ואוכל ושותה. הוא תקיף. קיצור, אחרי שהרב כהמן בא מדרום אפריקה, הוא רב של דבר שחיינו. טוב, מה העניינים? נפל לי הכיפה. הוא חזר מחוץ לארץ. שומע? כן. בקיצור, מה היה צריך לברך? גומל. גומל. הוא לא ברך גומל. אני מספר לכם מה שהיה, אני לא... גומל, זה רב דין קלס, כמו שאמרתי, נמשל צועק, גימל! צעקה נורא. הרב כמה זכרנו וברכה, לא, לא נרתע, אבל שלוש פעמים, גימל, גימל, פנה וחבירו, אני הסתכלתי על פנה, כל כך התבייש. אבל הוא לא ברך גומל. שעוד אליך אגב הדבר הזה. למה? אליך אני מדבר. כבודו מברך גומל? כאשר נוסע לגרמניה וחוזר, מברך גומל? כן. טוב, כל מה פשוט שכן לברך. יש שתי רבנים שאומרים שלא צריכים לברך. מה? יש דעות שאומרים שלא צריך לברך בגלל שזה לא כל כך סכנה. כן, כן. יש אומרים, כן. אני כשנסעתי ליוון, לא ברכתי. אבל אם תרצו, אני בכל אופן הדבר הזה ספק בעיניי, כן, לא, כן, לא. כל מקום הרב כהנמן לא מברך גומל. אבל אם היה בא מאמריקה ולא מדרום אפריקה? הוא נסע לדרום אפריקה. לא, דרום אפריקה. אמריקה זה להקצות את הים הגדול. לא. הוא לא מברך גומל, מה שאני מכיר אותו. עכשיו לענינו מה שדיברנו, מה שאחתי העניינים אחרים. לגבי ברכת האילנות, מה שאמרת לגבי אישה, נשים, האם נשים מברכות ברכת האילנות? כן, כן. מה זה ברכת האילנות? שבח. אני עוד פעם חוזר. מה להקדים? שהחיינו לבורא פרי העץ, או בורא פרי העץ שהחיינו? שהחיינו. תדיר ואין עוד תדיר, תדיר, תדיר. שחיינו. שחיינו. להקדים שחיינו. כן? כן. כמו אשכנזים. כמו אשכנזים. טוב. לא קשור, מה בא לפני מה? עכשיו ככה. מה הדין אילנות מורכבים? מורכב. היום בזמננו, כן, מצוי שהאילנות מורכבים. אם אדם קונה את העציץ הזה, עציץ גדול, לא עציץ קטן, יצטרך לשאול אותו, האם, איך הוא נטע אותו? נטע אותו פרי אחד, ואתה שני שניים. מי שרוצה לדעת הלכות לעולה, בשימה רצתה דיגרס בהלכות מסובכות. מכל מקום, ראוי ונכון, לא, ודאי לא לעשות עורלה, וגם... מה? או שעכשיו בעתין, האם אפשר לברך ברכת האילנות על עצי עורלה, עצי עורלה? כן. אני... כי זה בריאת השם, אנחנו נתנו שבח להשם שהוא ברא את זה, לא... אנחנו לא נהנים מזה, לא אוכלים מזה. טוב, אמרת. רבי עקיבא איגר, סימן שכבב, אומר לא לברך. למה? כיוון שאי אפשר להיהנות מפריה. האם העולם מותרת באכילה? לא. לא. ממילא לא שייך לשבח את הבורא על דבר שהוא אסור. יש רב פעלים, בכבוד הרבי אברהם. מי זה רב פעלים? רב יוסף חיים. כן. הוא אומר שכן אפשר לברך עליהם. וטעמו... מה אמרת? הוא אומר כך, גם אילנות אלו עומדים להיהנות בהם בני אדם. אתה אומר לי, אתה בורא על הדבר הזה. יש ספר יזכיל עבדי. מי זה יזכיל עבדי? יזכיל עבדי. רבי עובדיה הדאיה משהו? מי? עובדיה הדאיה משהו? רבי עובדיה הדאיה, כן. הוא אומר, רבי עובדיה הדאיה, הוא גם אומר את הדבר הזה, שכן לברך. עכשיו אני משאיר לכם, מה אתם אומרים? כן לברך או לא לברך? כן. יש אומרים לא, יש אומרים כן. אני לדעתי, אני אגיד לכם אחרי, אם אתם רוצים. מה? יש
למצוא בקלות, כשיש מספיק עצים. יפה אמרת. עדיף ונכון ורצו וטוב לחפש עצים שהם לא עורלה, ולברך עליהם כראוי. עכשיו כמה זה? עץ אחד מספיק? יפה אמרת. תהיה לנו? כן. איך הברכה מה אנחנו אומרים? אשר, איך הברכה? אשר, בכבוד. ברוך אתה השם שלא... שלא חיסר בעולמו דבר. כלום, לא דבר. שלא חיסר בעולמו כלום, הוא ברבו. בריות, איך אומרים? בריות בשבנה או בחיריק? שוונה. בריות. שוונה. שוונה, היום אתה. בריות טובות ואילנות טובות להנות בהם בני אדם. ואינו מברך אלא פעם אחת בכל שנה. בקיצור, לפי, בפשטות, אילנות צריך למצוא שני אילנות שהם לא עורלה ולא כלי הכרם. הנה על השום אשר השום אצלי. כשאומרים אילנות, ברא בריאות טובות, ואילנות, אילנות, מה זה אילנות? שניים, משמש, אמנם יכול, זה רציתי להגיד לכם, אולי נגיד ברחמים, מה כבוד מעלתו אומר, צריך שני אילנות, כן? כן, לא, כן, כן, אני אומר לך, כן, כן. אילו אילנות אלו, האם האילנות האלה זה פרי זה, וזה פרי אחר, או אותו פרי יכול להיות שני אילנות. לא משנה, לא משנה. עדיף שני מינים. לא משנה אם זה שני. אבל אפשר שניים אחר. כן. זה הדין, שאפשר. אין שתי אילנות, רק יש אילן אחד. מה נעשה? אפשר בדיוק. יש שתי אופי סמוך על זה, לא? אין, בכל האזור, מדברי, יש אחד פרי. מה נעשה? אז אם תרצה, יש הלכה סביק ברכות להקן, כיוון שאמרת את זה, רק לפנות לרשתי דבר. מה הדין? מי שמברך ברכה לבטלה, או ברכה שנצחה, בכבוד. חריה נדיג גרת, לוי פרוונקה. לא, אפשר. מה ההבדל בין ברכה לבטלה, לבין ברכה שנצחה? לא, לבטלה זה יותר חמור. אבל מה היא? מה? ברכה לבטלה זה אם הוא ברך פעמיים, על אותו דבר, לברכה לבטלה. ברכה שנצריכה? שיכל לחסוך את הברכה, הוא יכל לפתור את הברכה ציבה שלך. ואחר כך הוא ברך המוציא, גרם, ברך וברך המוציא. יפה, הוא נכנס הביתה, מצא צלחת, רחמים. יש בו כמה שאתם... בשר. אתם אוכלים בשר בהמה. כן, שבת. מה? גם עוף, גם בהמה. אני לא. אוכלים הכל. אני לא רוצה עכשיו קצת לסער אתכם. אתם יודעים שמרן, דרך כלל מרן בשולחן ערוך, מי מחמיר ומי מקל? רבי אברהם. רמה מחמיר. הוא מזל טוב. איפה מצאנו שמרן מחמיר ורמה מקל? סליחות. מה? סליחות ואין עסק. סליחות. לפי הרמה, ריאה. ראה שיש בה סלחות, שלוק סדרן, תוריד אותם, כשר. לפי מרן, לא. לא. רוצה לומר לכם, אני השתדלתי בדבר הזה בחוץ לארץ, להקפיד, לנהוג כמו מרן. יש לי הלכה, אני מוכרח לומר לכם. מה היה הדין? ראה, מצאתי בסלחה, עשיתי ככה, ירדה. האם זה... מתאים למה שאמר רמה ומרן, סירחה, שלוק סידן, אסור לאכול? אם זה יורד בקלות, אז אולי זה לא סירחה? לא, לא, אולי, לא. אם הסירחה בקלות יורדת, זה לא סירחה. למה סירחה, שלוק סידן, מטריפים? כי בא מגלל החור, יש שם נקב. או, זהו, אבל אם הסירחה קלה להוריד, אין שום נקב, אין שום דבר. זה אני עשיתי ככה, דברים כאלה. עם כל זאת, הרב לא אוכל מאות הבשר. בלי עין הרע. עכשיו תראה, אני הייתי בניו זילנד. שם הייתי
פיקחתי על השחיטה הזאת. אני משתדל, בלי נדב לי קבלה, לא, רגע, רגע, לא לאכול בשר בהמה. עכשיו, עכשיו, יש לי בעיה, אבל לא, בשר עוף, יש בו בעיה, מה הבעיה עם בשר עוף? תגידי, כבודו דרסה. דרסה, דרסה. מה זה דרסה? איך שוח... טוב, רבי אברהם בקי, שיעה, דרסה, חרדה, גרמה ועיכול, מה זה דרסה? או שככה, דורס. ככה, ואם הוא שם את הסכין, רבי רחמים, לחץ, דרסה או לא דרסה? דרסה. אני ראיתי שכן עושים את זה. היום לא, היום זה, היום מעברי, נכון, היום. הרב אוכל, הרב אוכל תפשי של בשר? לא כדאי לשאול. אבל אם כבודו רואה איך נשחט ואיך זה, מה הבעיה? זה משהו אחר. מה שאמרת, טוב, מכיוון שאמרת את זה... כבודו ילך לחוץ לארץ, ורואה מקומות ששוחטים טוב. יפה אמרת. הנה הכי נמי, שחיטה שלי, כן אני יכול לאכול. עכשיו ככה. לא, הכל. אם אני בעצמי, אני כן אוכל. אם אני רואה, מה זה עצמי? עומד עליו. אני רואה, הסירחה היא קלה, זו לא סירחה. אז אני כן אוכל. לגבי עופות, יש בעיה היום שיש בסיס לדרסה. יש בעיה של דרסה. תסכימו או לא תסכימו? אני אעשה הכל. טוב, בכל אופן, גבי ברכת האילנות, אני יודע מה אתם עושים כאן בישיבה. אתם אוכלים כל אחד ברך לחוד ומתאספים. איפה עצים סביב פירות? זה בעיר, מי ש... כל אחד למטה, איפה למטה למונים? שם אנחנו... רגע, אני רק לא הבנתי, למה אם יש אילן אחד לא לברך עליו? אני יכול לפרש אילנות, זה באופן כללי. אפשר. אפשר. אבל לא כך. אפשר, אבל לא כך. כי כיווה, אני מסביר, אפשר מה שאמרת ספרי יפה. ברבי ריוטיני, הנה הדוגמה. אבל למעשה לא מברכים כשיש רק שניים. וצריך שתי... אותו מין אפילו, אותו מין. חייב להיות של פרי או יש... לא, לא, לא. לא, בלי עין הרע, מה עשית עכשיו? אם העץ הזה כבר גדל באופן שיצא... באופן שיצא פרי, לא מברכים. לא, זה כן, אבל אם זה אילן סרק. אדוני, לא, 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 לא. לא. עכשיו תגידו, כמה ברכות, רבי גבריאל, כמה ברכות מברכים על הפרי הזה? ברכת האילנות. כמה סך הכל? שלושה. שלושה. לפי מה שאמרתי, מה אתם עושים, מה אתם מקדימים? הוא אומר, גם בורא נפשות, הרב. אתה, מה? ארבע, גם בורא נפשות. בסוף, בסדר? בורא נפשות או מעין שלוש? תלוי, מה... עזוב. כל מקום בדברים האלה אני מציע למהלכם, אשריכם יישא ממש איזו שמחה גדולה, ציבור ספרדים. ציבור גדול של ספרדים מתאספים מסביב לאיזה פרדש מלא ניצנים נו בארץ, כולם מברכים, שרים, שירים קודש כאלה. הוא לא יגיד לנו, אנחנו נבוא. אני שכחתי, הייתי באותו מקום, שאני לא מגיע, אני לא מתמצא בדרכים. שאל אותי איפה זה, לא יודע. אז אולי נגיד פה לרב קצין שיארגן לנו את כולם. לא, לא, הוא לא יעשה את זה. למה שרים? למה צריך להיות לשיר וזה? אדון נכבד, יפה. כל שמחה של מצווה לשיר. איזה מצווה? המצווה שברכנו את השם. כן. ‫הוא דעה לשם, אביגלן, אדון נכבד, ‫מה עם אישה? כן, ברכים וברכת ברכת האילנות? ‫כן, אבל... ‫-כן, למה גם שבחת את הבורא? ‫אני דבר אחד לא מוצא הן בעיניי. ‫אתם יודעים, אני הייתי בגרמניה. ‫כן, יש שם בגרמניה ‫כל מיני צורות של בני אדם ‫כהנה וכהנה. ‫מה יהיה? אם אדם שהוא מבחוץ נראה יפה, מודר בכל מכל כל, האם לברך עליו או לא? כתוב הלכה, אבל לברך עליו או לא? נהגו שלא. נוהגים שלא. אבל בהלכה כתוב שכן. הרב, אז
מלך, הוא שחלף מחוכמתו. יפה אמרת, אני ברכתי את זה. איזה מלך? היה לא מלך, נשיא שהיה ניקסון מאמריקה, כן, ברכתי עליו. השלטון של נשיא בארצות הברית, גדול ונורא. אין להם כוח להרוג כל איש כמו מלאכים של פעם. רק יכולים להתחיל עם מלחמות. הוא לא יכול להרוג כל אדם ואדם שרוצה במדינה. אז מה היה רצית לומר בזה? לברך על הנשיא. זה תקף טוב. לא. בצד רצית. אתה יכול לא לברך. אל תברך. טוב. אני חושב שזה ממש פייק.